מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון אחרי מלא זמן. מלא זמן שלא עשיתי סרטון, רק רגע. שנייה. חכו רגע, אני עושה פה איזה משהו. ואז חוזר. טוב. אי אפשר שיראו לי את הפנים, לא יודע, יש בעיה. אבל היום אנחנו הולכים לעשות עוד פעם סרטון על רובלוקס. בואו נעשה על... כן, יש מלא אנשים שעושים על סטיל אנד בריימות, אז בואו נעשה סטיל אנד בריימות. וקודם כל, הסרטון הזה, חברים שלי רצו לעשות אותו, זה ינאי, חבר שלי, ויאב חבר שלי, ועומר לב חבר שלי, ואילם חבר שלי, ארבעתם. זה חברים שרצו שאני אעשה את הסרטון הזה, אז קודם כל, אם אתם צופים בזה, זה בשבילכם גם. ותירשמו לערוץ של אילם, כן? יש לאילם חבר שלי, תירשמו אליו, תכתבו אילם רוזנטל ופשוט תירשמו אליו לערוץ. ואני לא רוצה לחפור יותר מדי, בואו נתחיל. אז יאללה, תירשמו גם לינאי בטיקטוק, אם יש לכם בכלל. יאללה. בואו נתחיל, יש לי משתמש פרטי. בואו נראה אם זה בכלל ייתן לי להיכנס למשתמש הפרטי. כמה זמן. הנה. לא להתייחס למשתמש, לשם של המשתמש. זה אני רציתי לא להתייחס. באמת, לא להתייחס. יאללה. בואו נשחק קצת סטיל אנד בריימות. לאסוף קצת. עשיתי את זה משתמש פרטי, כי אני לא אוהב בסטיל אנד בריימות שגונבים דברים. אז אני רוצה לעשות בלי גניבה, אז רק נמיך את הרעש שיהיה. כי אם יש רעש, לא שומעים אותי כזה, אבל הנה, זהו, שומעים אותי עכשיו. אנחנו משחקים סטיל אנד בריימות. רק, אינדנפו. יאללה, סטיל אנד בריימות. זה לא באמת 30,000, רק המשחק צריך להתעדכן. יש לי מלא סיקרט. מלא. זה, אל תתייחסו לרעש. תראו, אין לי באמת 30,000, עכשיו זה יתייחס ל-17 ביליון. הנה, 17 ביליון. זה לא סתם, תראו, מלא סיקרט. זה יש לי תקיעות, סיקרט לבה, מלא דברים. אפילו אורקלה. אפילו את הדבר הזה שנהפך להיות 300 אימאלה. אתם רואים? יש לי מלא דברים. 1 טריליון! 1 טריליון, אחי. מה אני רואה? למה אני ככה? למה אני רוקט כמו לא יודע מה? טוב, בוא נאסוף בריינמוטים, אל תתייחסו לזה. הוא טום סאו, אני צריך אותו. אני צריך אותך, טום סאו. לא, הלך. מה זה? לא בא לי 80 רובקס. סיקרט. בסדר, אבל יש לי אותו. מה זה ברנמוט גולד? מה זה ברנמוט לב? לא, זה אפיק. אקח אותה. בלרינה קפוצ'ינה. זה לא נתן לי אותה. מה זה? אין לי כסף. זה 3 ביליון. מה? זה 3 ביליון? אין לי מקום בבריינמוט. רגע, אין לי מקום בבריינמוט. אז אני צריך לסדר רגע את הבריינמוט שלי. זה לא אשמתי שיש תקיעות. זה פשוט בזמן המשחק יש תקיעות. אז תראו, אני צריך לוותר על מישהו. על מי אני אוותר? באמת לא בא לי לוותר על אף אחד. כל הבריינמוטים שלי פה מטורפים. כולם פה סיקרט. כמעט כולם פה סיקרט. בוא נוותר עליו. 1,000. תודה רבה. ביי טרופי. רגע. מה זה? יופי, ויתרתי על טרופי. עכשיו בוא נקנה דברים. סיקרט. בא לי סיקרט. למה זה נותן לי רובקס? למה? וואו, יש לי אותם. בלבה. ביי. לא בא לי! וואי. סיקרט, מה זה? וואו, זה 750 מיליון. אני לא הגעתי.
זה לג'נדרי, לקחתי. תודה רבה. מה זה? לא יודע, זה פנדה, מה? איך קוראים לזה? זה לג'נדרי, אבל לא יודע איך קוראים לזה. רגע, בוא נבדוק. יש לי תקיעות, זה לא אשמתי שיש לי תקיעות. בוא נראה, איך קוראים לזה? מה זה? נו באמת. פנדצ'ניני בנניני. מה אני רואה? אם אתם רוצים, תכתבו, בוא נגיע ל-15 לייקים, כי אני יוטיובר קטן, בוא נגיע ל-15 לייקים, ואם אתם רוצים נעשה גם פרק שני. זה גם סיקרט, אבל אני צריך לוותר על משהו. בוא נוותר על הלג'נדרי הזה, מה זה הלג'נדרי? בוא היום ננסה דברים חדשים, סיקרטים, מלא דברים. בסדר, בוא נוותר על הלג'נדרי, הוא לא כזה... רק 3,000 בשנייה. נו, תוותר לי עליו. יופי. ביי ביי, פנדה צ'ניני איזה... וואי, מה זה? ברנמוט גולד. לא רוצה לדחוך עליהם. תודה רבה. נו, באמת דרכתי. מה זה? לא להתייחס, זה אמא שלי. תראו. טוב. מצטער שאני אומר את זה, אבל אני יוטיובר קטן, אני לא יכול לעשות עכשיו סרטונים גדולים. בואו נסכם את כל הברנמוטים שיש לי פה. יש לי אותו סיקרט, שווה 200 מיליון, מכניס לי 2 מיליון בשנייה. אותו שעכשיו השגנו אותו, ברנמוט גוד, 25,000 עולה, 1,000 בשנייה, בסדר. ברנמוט סיקרט, שווה 2 ביליון, מכניס לי 15 מיליון בשנייה. יש לי אותו ואותו, וזה המקום הכי טוב שיש לי. באמת, קבלו, כבר הוא הכניס לי מיליון, הוא היה משהו אחר, אבל עכשיו הוא ככה, הוא ישתנה. טוב, אז כאן היה הסרטון שלנו, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד חלק כזה, תכתבו כאן למטה. ביי. רגע.